אז השאלה היא, האם כשאנחנו רואים, כמו במלחמה עכשיו בעוטף עזה, שקרה כך לילדים ומשפחות, מצב אכזרי ביותר, ולא מעט אנשים שואלים, מתוך כאב אמיתי, וכי זה השגחתו של הבורא, התברך על נבראיו, הרי למדנו שהוא הטוב העליון. איך יכול להיות שהטוב העליון עושה כאלה דברים? הרי הוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. בא בעל הסולם במאמר מתן, במאמר, המאמר הזה, מהות הדת ומטרתה. ואומר לנו שהשגחה על המציאות היא בצורה של השגחה מטרתית, מבלי לקחת כלל בחשבון את סדר השלבים של ההתפתחות. תכף נבין למה, אבל שימו לב, אומר אדרבה, דרכם לרמות אותנו ולהעתיק עינינו מלהבין את תכליתם, בהיותם תמיד במצב הופכי אל גמר מלאכתם. זאת אומרת שאנחנו יכולים לראות שלילה מאוד גדולה לפני החיוב. רואים לכאורה צער לפני השמחה. רואים מוות לפני החיים האמיתיים. רואים עולם הזה לפני עולם הבא. האדם מתקדם מחוסר השלמות לשלמות, מהפרטים לכלל, מהחיסרון לשלמות, מהחוץ לפנים. אבל לא לחשוב שאם ראית דבר מחוץ, זו התכלית. או אם ראית את הפרטים, זו התכלית, שיהיו פרטים פרטים. לכן לא כדאי לו לאדם לבדוק את התכלית בדרך. מי כן יכול לעשות את זה? רק החכם. אין חכם כבעל ניסיון. מי שמכיר את כל התהליך, יכול לשפוט. מי שכבר יודע איך מכינים לחם, לא יתרשם מזה, שהוא רואה רק בצק ותואם אותו ואומר שהבצק לא טעים כלל. מי שמכיר את כל התהליך, ודאי יאמר שהתהליך הוא טוב. אבל מה לעשות אם אנחנו לא מכירים את כל התהליך של הבריאה? עוד לא ראינו את גמר התיקון. פה צריך להאמין. צריך להאמין שאם הבורא הוא טוב ומטיב, ודאי שההשגחה שלו היא מטרתית ויביא אותנו לתיקון הנרצה. ואסור לנו לשפוט ולומר, רגע, אולי הבורא הוא לא טוב ומטיב? זה נקרא תוהה על הראשונות. ואומר הזוהר הקדוש, כל התוהה על הראשונות, כאילו שם חבל מחנק לגרונו. לכן צריך להיזהר ולא לשנות את ההשקפה הזאת שהבורא טוב ומטיב.